היי, כאן גיל מגרינגארד. אתם בטח שואלים את עצמכם למה אני מחזיק אש חיה. כי אני רוצה לתפוס את תשומת הלב שלכם, זה דבר ראשון. ושנית, אני רוצה לדבר איתכם על נמלת האש. לא משלמים לה תוספת סיכון כדי להחזיק אותה, אז התפשרתי איתכם על הגפרור הזה. נראה לי שהבנו. הכירו את ברקן, פתרון אורגני טבעי נגד נמלים וגם נמלת האש. ברקן הוא קוטל אורגני עשוי פורמולה חדשה מבוססת על פיתיון גרגירי עוצמתי, מוכן ובטוח לשימוש לגינה, לדשא ולסביבת הבית, באזורי תעשייה, פארקים, למגדלי צמחי קנאביס רפואי ובמגוון גידולים נוספים, ומספק תוצאות תוך שעות ועד שבוע ימים ממועד הפיזור. מגיע באריזה קטנה, אריזה גדולה, ואריזת אקסטרה, המתאימה לשימוש פרטי ומקצועי. מה זה? לא נכנס בזמן. ברקן. השימוש בתכשירים אורגניים מורשים בטוח יותר לבריאות המשפחה, הילדים, חיות המחמד וחיות הבר. גרינגארד. פתרונות אורגניים לא מזיקים נגד מזיקים.